טוב, יאללה, בהצלחה. מה המנגינה ומזכירה? רצו מיליון? אוי, זה ענק! מה, אני עושה לבד עם עצמי אבל? לא, איזה קשה. תמיד חלמתי להיות מיליון. בבקשה. וואי, חשקת, ככה המרוץ להם הולדת. וואי, איזה תצליח אתה, אני מתה עליך, יש לך חיבוק. בסדר. לא תדאגי. יאללה. יאללה, משימה ראשונה, תבדקי. ככה קוראים מאוד. מה שהשקעה. סימן דרך. מאמי, ברוכה הבאה לאלה מרוץ ליום הולדת. במשימה הבאה עלייך ללבוש את בגדי המרוץ ליום הולדת שלך. לאחר שתהיי מוכנה, תקבלי את הרמז ליעד הבא. מבקש רק מראש לשמור את כל המשימות כדי שיהיה לנו למזכרת. וואו. סימן דרך. במסיבה הבאה עלייך להגיע ל4 ליטרים. לרשותך 2 דלי מים, 1.5 ליטרים, והשני 3 ליטרים להשלכה. זה מעולה. את רגיל ל4 ליטרים? כן. את יכולה למלא כאילו בוקסים. לא, אני אמלא. אני צריכה למלא את כל 5. אבל גם יהיה פה 2. לא, יהיה פה 1. אני אשתו, הנה, זה מה שאני צריכה לעשות. 3. עכשיו אני שם פה 3 ועוד 1, 4. ואני לבד. אשכרה בדקת 3 ליטרים. 4 ליטרים. הצלחתי. כל הכבוד. סימן דרך. 3. במשימה הבאה עלייך ללכת לגן חנצ'ל, שם יחכה לך הרמז הבא. סימן דרך. במשימה הבאה עלייך להגיע לשוטרי הלגו. מה שיעמוד בדרכך אלו החומות הצבעוניים. לכל חומה יש לבנה אחת שהיא היחידה שתיפתח. במידה ותהיה חומה ותעמוד בדרכך, תצטרכי להתחיל הכל מההתחלה. להצלחה. וואו. אתה ראית את המשימה הזאת איתי? מה זה מעולה? תכלת? כן. צהוב. כן. הלבן באמצע. לא. כן. תכלת. כן. תכלת. כן. כן. הגעתי לשוטרים? עכשיו אחד מהם. הבן. לא. צהוב. כן. צהוב משמאל. כן. והבא. כן. סימן דרך. אין לי רמזים? מכתב סתרים. טוב. זה י' או ו'. מה זה? ידעתי שזה AA. במשימה הבאה עלייך
יש. ללכת, לבית של, זה בית, מה זה אני לא יודעת, וזה היה כבר עין. ענווה! מחסום, אוי. מי רוצה לרקוד? ברוכה הבאה לביתה של ענווה. בטח שאנחנו אחרי חינה. זמן טוב שהוא לרקוד. המסיבה הבאה עלייך ללמוד את צעדי הריקוד מהחתונה שלך מדקה 2:35 עד 3:25. זה לא קצת. 50 שניות. רק כאשר תרקדי את הצעדים בדיוק כמו בחתונה, תקבלי את הרמז הבא. מעולה. מעולה. הצלחתי. וואו. זה מתנה מאיתנו. זה הרמז הבא. ביי ביי. סימן דרך. במשימה הבאה רגלייך יהיו קשורות זו לזו, תצטרכי ללכת מקצה אחד של המרפסת לקצה השני אך ורק כאשר את רואה את הפנס דולק. טלפון. אוזנייך יהיו מכוסות באוזניות כדי שלא יפריע לשום רעש מסביב. בהצלחה. אני אוהבת אותך, אמא. אני מתגעגעת אלייך. אמא. I love you. I love you, אמא. אמא, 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 אמא. קיצור דרך. עזרא, יש לך אפשרות לקצר את המרוץ שלך. לצורך קיצור תדרשי לקחת את האופניים. את אלה? אוי, בצו. ליד עם הרמז הבא מצורף. במשימת קיצור עליי לרכוב 20 מטר ללא עזרות. כאשר תצליחי, תקצרי את הדרך משמעותית לניצחון. בהצלחה. אופניים. את אלה? אוי, בצו. טם טם סולם יעקב.
סימן דרך. במסיבה הבאה עלייך למצוא את השם שלך בין 30 שמות בשפה הסינית. מעולה, רק כאשר תזהי את שמך תקבלי את הרמז הבא. בהצלחה. לאל טוויג. וואו, ממש מהר. כל הכבוד. הסתכלתי ממש טוב, אמרתי, נסתכל, זה בית, זה איש, וזה כזה, זה מבנה בודהיסטי כזה. סימן דרך. המשימה הבאה עלייך ללכת לכניסת בניין בית משפחת מורגנשטרן. יש הרבה הליכות היום. מה זה קצת במורגניות? לבנות או לשבור. במשימת הצומת הבאה יהיה עלייך לבחור בין לבנות מספר פאזלים ברמת קושי גבוהה בצורה מדויקת כדי לקבל את הרמז שלך, או לשבור באמצעות פטיש בכפפות בטוחות בקבוק זכוכית שבתוכו נמצא האישור להתקדם לרמז שלך. אבל לשבור. ברכות, צלחת את המשימה. רמי, שמו לי פרסה, המתוקות האלה. הם צילמו אותך? לבנות מספר פאזלים ברמת קושי גבוהה בצורה מדויקת. האדום מצוין. עכשיו הלבן סידרתי אותו, הוא מצוין. האדום לא מצוין?
זה מתנה מאיתנו. זה הרמז הבא. אני יודעת מה זה. זה הרמז, אני צריכה לסדר אותו לפי הסדר. הנה הרמז, שלא אותו. עכשיו אני אעשה רקורד. לא אמרת לי. סימן דרך. המשימה הבאה עלייך למצוא את הרמז בין הספרים בספרייה בבית משפחת מורגנשטרן. השיר זה רמז. מה זה? למה שתמויה תקשיב לשיר הזה? אני טוב. אולי שמעת רדיו זה אבו? כן, זה קשור, מה זה? זה סוכות. זה הפוך גם. מה עשיתי שזה חצי יפות? יש! הבנתי. מה שאתה לזה? סימן דרך. את יכולה להכניס, זה בסדר. המשימה הבאה עלייך להכניס את לגן אביעד, שם מחכה לך הרמז הבא. סימן דרך. המשימה הבאה עלייך לזהות את התמונה שונה מבין התמונות מופיעות בפניי. סימנית כאלה.
דבר, ואז לקחתי את זה בכל הראשון. כאילו הלכתי לאזור הזה, הצצתי על כולם. עכשיו הסתכלתי עלינו, והסתכלתי על כולנו, הסתכלתי על עצמו הנה, הנה, צחק. מה מצאת? הסיפור הזאת על האבן. כל הכבוד. לוקח זמן עד שאתה עולה אנדר. המשימה הבאה עלייך להגיע לגן נישואים מעל מעיין 2000. יאללה, לא קטע לזה נוחה בשכונה הקטנה הזאת. המרוץ למזון האמיתי. שלח להם את הסרטון הזה, אולי יקבלו אותי. יש לי תערוך אותי. שתיים ביום אחד. מי יכול לשבת? אבא שלח לי עליך ללכת על הקורה מיד. סימן זה, המשימה הבאה לעשרה זה מעיין 2000. צומת. זימת צומת. איך. שצריך לברור בין ביס בננה או ביס בשרימפס. בגלל שאלת אותי כמה זה מגיל אותי, מה זה טוב, נו בננה, מה אני שרימפס אין במעיין 2000. בואו נסתר, ברוך אתה נעליך, העולם מורד פרי האדמה. איזה מבסים כאלה בפנים. מה מבסים? ברשותך, ברשות השמיים. כך תאכל. סימן דרך. הסיבה הבאה תהיה עלייך ללכת לבית הורייך. סימן דרך. בבית הזה לא תהיה לך יותר ממשימה אחת. ואת הרמז ליציאה מהבית תמצאי בבית הורייך. בהצלחה. לא תהיה לך יותר ממשימה.
אמא שלך רמז לזה להביא לי? יש! סימן דרך. מדהימה. את בישורת האחרונה. כעת עליי והגיע לביתך. יאללה. כתיבת רמז. סימן דרך. וואו, הגעת למשימת היום הולדת. המשימה האחרונה שלך. במשימה האחרונה עלייך להגיע לחדר של הבנות. שם תצטרכי לסדר את החיות לפי הסדר של כתב הסתרים המצורף. בהצלחה. התקודות האלה. שועל צמוד לסוס, חיות המתחילות בפי תחמדות. עכשיו הצלחתי. עכשיו ליד יונקים. יפה מאוד. סימן דרך. רוצי לסלון שם מחכה דגל ונקודת הסיום של המרון. וואו, מה עשית עכשיו? זה מרוץ חנון. כתוב לך לסטייה? ואת יחפה